הרבה הרבה שנים עבדתי בעבודה משרדית, שלא הרגשתי מסופקת מהעבודה ולא מעורכת מהעבודה, ותמיד קיננה בי המחשבה שאני צריכה לעבוד עם ילדים, בבית ספר, בגן, משהו שקשור לחינוך. לפני 6 שנים ראיתי פרסום שמחפשים סייעת לחינוך מיוחד בבית ספר יסודי. ואמרתי, אני עוזבת את העבודה המשרדית, אני לא חוזרת, אני הולכת להיות סייעת. באמצע הדרך קרא לי המנהלת לחדר, אמר לי, תראי סיוון, אני מרגישה שאת קצת מבוזבזת ואת מתפספסת, וצורם לי נורא שאת לא הולכת ללמוד חינוך. אז אני רוצה להגיד לך חד משמעית, ממש במילים האלה אני מצוטטת אותה, שאני לא אאפשר לך לעבוד כסייעת שנה הבאה פה, אם את לא הולכת ללמוד חינוך. ונרשמתי ללימודים, ואמרתי לעצמי, זהו, אני הולכת להגשים את השאיפה שלי ללמוד חינוך. והלכתי לזה ממש מלאה, ואני נהנית מזה, וכיף לי. חיפשתי איך אני יכול לתרום כמה שיותר, בערכים שאני גדלתי עליהם. ונראה לי שהמשטרה היה המקום הכי נכון, תחושת שליחות שהיא אדירה. זה חלק מהמוטו של בית ספר, זה מה שתמיד לימדו אותנו, לעזור אחד לשני, וזה מה שנתבע בנו. ראיתי שאשתי לומדת והשד לא כזה נורא. היא סיימה, אני התחלתי. עכשיו לומדים ביחד איתי תואר שני, אני ראשון. זה באמת כיף, מחיה מחדש. כל יום לומדים משהו חדש, זה כיף. אמא שלי הייתה בבית חולים איזושהי תקופה, וכשהייתי בבית חולים הרגשתי כמו איזה ילד בחנות ממתקים שרק רוצה להיכנס כל הזמן לבית חולים ולהיות שם. בזכות הדבר הזה באמת הבנתי שזה מה שאני רוצה לעשות. היום אני סטודנטית לרפואת חירום בבן גוריון. לימודים מאוד אינטנסיביים, מאוד קשים. השאיפה להמשיך לרפואה זה משהו שאני מאוד מאוד רוצה, וזה מה שמחזיק אותי. זה מה שאני אומרת לעצמי, אני אצליח בסופו של דבר ללמוד רפואה. זה יקרה, ואני לא מבטרת על זה. קדמם חלק, זה בעצם חלק ממש גדול מהחיים שלי. נתנו לי פה כלים לחיים, נתנו לי כלים להצליח. לא לוותר, להאמין, להתעקש על שלי, באמת לא להרים ידיים אף פעם. קיבלתי את זה כאן, אני הגעתי לפה כמו איזה ציפור שבורה, ויצאתי מפה חתיכת עורב, כאילו, יצאתי מפה ממש מחוזקת. קדמה זה סוג של מעטפת שבאה ועוזרת. שהיו נשארים איתי אחרי הלימודים, היו באים בימים לא ימים, שעות לא שעות, באמת. שהיום, לצורך העניין, אני רואה שזה בכלל הזמן המשפחה שלהם, אני לא מבין מאיפה האכפתיות הזו. זה משהו שאני אקח להמשך הדרך האכפתיות הזו, שככה באים ועוזרים. השאלה למה בחרתי משפטים? אני רוצה לשמוע אנשים, אני רוצה לראות איך אני יכול לעזור להם, וזה משהו שמאוד חשוב לי, דיאלוג. וכמובן, העזרה לזולת, זה ה... העיקר.